ישראל זכתה כבר לתואר אומת ההייטק, הודות לכמות עצומה של חברות הייטק ביחס לאוכלוסייה. לתופעה הזו ניתנו כבר הסברים רבים. מחקר חדש מציע הסבר מסוג אחר על ההצטיינות שלנו בתחום הזה. הסבר תורשתי, אפשר להגיד. נגיד שלום לשני אורחי המחקר, פרופסור מולי אליס, ראש החוג לניהול באוניברסיטת תל אביב, שלום. שלום וברכה. ופרופסור ישראל דרורי מבית הספר לעסקים במכללה למינן, שלום. שלום. מי יתנדב לתת לי את התמצית המנהלים של המסר שאני אנסה להגדיר אותה כמו זה משהו שזורם בגנטיקה הישראלית שהוא קשור לתחרותיות, הוא קשור להתנהלות שהופך אותנו לאומה של יזמים. אני בסביבה או שלא? אתה קצת בסביבה. קצת בסביבה. קודם כל, רואים על גנטיקה, זה לא גנטיקה, אבל הביולוגיה, זה מטאפורה. נכון. יש לנו קובץ של תכונות שעוברות בתורשה. מה זה יקרה בתורשה? אופטום, לא תורשת אב ובנו. לא תורשת אב ובנו. המחקר שלנו עסק במייסדים של ההייטק. הלכנו לתחום של התקשורת. לקחת 9 אבות מייסדים. מירד, קומברס, פיברוניקס, אדירן, טלרד, אליסרה, אורביט, מוטורולה, ובדקנו מה יצא מהם. איזה דורות הם הקימו, כלומר, לוקח את האב המייסד, מאב המייסד מישהו עוזב אותו. אתה בונה לו עץ בעצם. בונה לו עץ משפחה. יש לו שושלות של משפחות. ואנחנו ראינו שבשושלות מסוימות של רד, קומברס ופיברוניקס, שושלות ענפות ועבותות, במיוחד חברת רד, והחברות האחרות הן די דלילות. אפילו תדירן של החברה הענקית, יש לה שושלת לא ענפה במיוחד. זאת אומרת, בואו נמשיך את זה משם. אתם ניסיתם למצוא את הסיבה למה רד הוציאה ממנה, אני כבר לא זוכר את המספר, אבל מספר עצום של יזמים ושל המשכים ושל סטארט-אפים, ותדירן לא. ואני מבין שהתשובה, קודם כל, מדובר בדורות שונים. זה לא, תדירן זה דור, הדור הקדמון, בואו נקרא לו, של, של, של חברות שבעצם הן קשורות לממסד. אמת. נכון? ורד זה חברות שיותר עסקות בהישרדות וביצירתיות, ולכן זה משהו שבעצם מתחיל לזרום בגנטיקה. למעשה אתה מתמצת את המהות של המחקר. המחקר שלנו למעשה אומר שההיסטוריה קובעת, או ההיסטוריה משפיעה. וכשאנחנו מסתכלים על האופן שבו צומחות תעשיות חדשות, אז אנחנו מכירים מספר תופעות שאנחנו, חלקם אנחנו אימצנו, חלקם אנחנו הוספנו. למשל, העובדה היא שהתנאים שקיימים בזמן שאתה מייסד את החברה שלך משפיעים לא רק עליך, אלא משפיעים על קבוצה של חברות שקמות באותו זמן. כלומר, תנאים היסטוריים, תנאים כלכליים, תנאים גיאופוליטיים, תנאים של השוק, הם משפיעים על הפוטנציאל והיכולת שלך לשרוד, להתפתח. אז זה מימד אחד. אז מה שאתה רואה, למשל, שהחברות שנוסדו לתקופה שאנחנו קוראים לה תקופה יותר שיתופית, חברות שנהנו מהחסות של, נניח, של, של הממשלה או של, או של האיגוד המקצועי, או אפילו של הסתדרות, של חברות, הסתדרות ואפילו חברות מאוד גדולות, קונצרנים מאוד גדולים, פעלו בשוק לא תחרותי. ולא היה תמריץ לאנשים שפעלו בתוכם לצאת החוצה ולהסתכן. זאת אומרת, זו סביבה מנוונת. נכון, לא מנוונת, אבל זו סביבה שלא מעודדת יזמות. לעומת זאת, הסביבה התחרותית, שחברות שהוקמו בשנות ה-80, שאנחנו בתקופת הגלובליזציה, שהטכנולוגיה מתפתחת, שישנה תחרות, העובדה שאפשר למסחר המצאות שהומצאו בצבא, ביחידות הטכנולוגיות של הצבא, האוניברסיטאות בשלות, וכך הלאה, היא מייצרת תהליכים שבהם החברות קבעות. זה לא רק תמריץ, זה סוג של ידע שנוצר תוך כדי ההקמה של האב המייסד. זה ידע שעובר מדור לדור. תראה, הם אומרים הרבה על ההייטקיסטים הישראלים שהם יצירתיים ויודעים לפתור בעיות ולא ישנים בלילה וכל מיני דברים כאלה, אבל זה יש בכל הגנאולוגיות. על עובדה שבגנאולוגיות האלה שאנחנו מדברים עליהם, של רד, פיברוניקס וקומברס, משם יוצאים הרבה. ולמה? למה? כי הם נמצאים בסביבה שמלמדת אותם איך לעשות עסקים, איך לעשות יזמות. איך הסביבה הזו נוצרת? היא נוצרת... למה זה דווקא ברד ופיברוניקס ולא, אני לא יודע איפה? כי אנשים שהיו ברד ופיברוניקס, המייסדים, הם נזרקו לתוך סביבה תחרותית, מאוד היו צריכים לשרוד, ללמוד את זה. נוצר ידע גלוי וסמוי שעובר מדור לדור. אנשים צריכים באינטראקציה עם הזיספלים, לומדים מהם בצורה בלתי אמצעית את סודות המקצוע, נקרא להם, איך עושים את הדבר הזה,
הם עוזבים אחר כך את רד, הולכים למקומות אחרים, מלמדים את היזמים האחרים, יוצאת רשת של יזמים. והידע היזמי עובר ברשת הזאת מדור לדור. זאת אומרת, יש במקום כמו רד, קרקע גידול, אטמוספירה, תנאים אידיאליים, רוח, ראש, וגאוות יחידה, רוח מפקד, מה שנקרא לזה. ועדיין, אני חושב שגם האופי הישראלי משחק פה תפקיד. עובדה שהתנאים האלה נמצאים בהרבה מקומות במערב, ועדיין ישראל היא מעצמת ההייטק גם יחסית למדינות גדולות במערב. כשאני הייתי בניו יורק 4 שנים, כל פעם שהייתה איזה קומבינה באמת מטורפת של איזה נוכל או משהו כזה, זה התברר שזה ישראלי. בזה התחשבתם? כן, יש כאן, הרי הדברים הם לא, הם משולבים אחד בשני. מצד אחד יש באמת השפעה של הורים על ילדים. כלומר, מה שלמדתי אצלך, אם אתה חברת סטארט-אפ מובילה, אני לוקח איתי לחברה שאני מחליט לייסד. כל הפרקטיקות הניהוליות, כל הידע שלי, כל האופן שבו אני מתנהל בשוק וכך הלאה. כלומר, יש מעבר ישיר. המחקר שלנו חדשני בקטע הזה שאנחנו מסתכלים על רמה בין-דורית. כלומר, אתה יכול להניח שאחרי הדור השני, כל התכונות האלה יתמסמסו. כי כמה אתה, אם אתה לא מחובר ליזם או למייסד, הדור השני יכול להיות שהתכונות האלה יתמסמסו. אנחנו ראינו שעד 8 דורות התכונות האלה של בייחוד בגנולוגיות היזמיות, התכונות האלו של יזמות, ידע יזמי, תרבות יזמית קיימות. וזה מעבר לטכנולוגיה ומעבר לידע ומעבר לפרקטיקה, זה המימד של התכונות. יש כאן את העניין הישראלי שאנחנו תמיד ננסה לקצר את הדרך או למצוא דרך חדשה או להיות מקוריים. אבל יש לנו הרבה דברים רעים, אבל זה... הכל נכון, אבל אם זה היה נכון, אם זאת היה הסבר היחידי, אז לא היה לבד זה בין, לא היה פועל. לא היה הבדל בין אלה שיוצאים מרד ולא היה הבדל בין אלה שיוצאים מתל רד ומתל איראן. נכון. אבל עובדה שיש הבדל. אתם יודעים להגיד מה תפקידה של מערכת הביטחון, נניח יחידה 8200 שהיא אדירה בגודלה ומנפקת ליין בלתי נגמר של אנשים שכל התפקיד שלהם בצבא בין 3 ל-10 שנים זה להיות יצירתיים ולהמציא דברים תורפים? אנחנו עבדנו על בסיס של מספר, הסתכלנו על מספר שורשים. היחידות הטכנולוגיות הצבאיות הם רק חלק מזה. ובאמת הם תמריץ אדיר ליזמים צעירים שבאמת מקבלים לידיים שלהם יכולת קבלת החלטות עצומה. אנשי טכנולוגיה, לאו דווקא יזמים, אנשי טכנולוגיה. הם יכולים, ובמיוחד הסובלנות במסחור, נקרא לזה המצאות ופטנטים שנוצרו בצבא. אבל מעבר לזה, תיקח למשל את הממשלה, מדיניות התמיכה בהייטק הישראלי היא די חדשנית. כל המוסד הזה של המדען הראשי, הוא נתן תנופה אדירה למשל להקמת תעשיית ההון סיכון. העלייה מרוסיה, גם היא יש לה משמעות מאוד מאוד גדולה לכל ההתפתחות של ההייטק. אז התכונות האלה שאנחנו זיהינו אותן בחברות המובילות, כן. למשל, הם באו מאיזשהו מקום. כן, מורי, רצית לה, אתה נשמע לי כאחד שרצה להגיד עוד משפט. לא, יש, למשל, הישראלים החוזרים, פעם רבים קרא להם נפולת נמושות. הם באו עם הידע העסקי. אלה שמגיעים ל-8200, יש להם ידע טכנולוגי, אבל לעשות עסקים... אז הקומבינה, החיבור של זה, זה הסוד.